את המתכנן ולא את היוצר. הסדר והחוכמה שבבריאה מראים שיש בורא לעולם. כל פרט בטבע, כל ספר טבע יכול לשמש כהוכחות למציאות אותו כוח עליון שברא את הבריאה. אבל מי הוא אותו כוח עליון? לאחרונה שאלה אותי מישהי באחד הסמינרים, שהיא מאמינה שיש כוח עליון, אבל איך היא תדע מי זה? מי הוא? כאן בעצם נכנס לתמונה כל העניין שנקרא תורת ישראל. תורה מן השמיים. לאחר שהאדם בודק ורואה את מנגנוני ההוכחה, שזה נושא להרצאות בפני עצמן, מנגנוני ההוכחה שבתוך התורה, דברים שמוכיחים שהמסמך שבידינו הוא הספר היחיד שנכתב על ידי מי שברא את היקום. אמנם בני אדם כתבו, אבל זו הכתבה אלוקית, הניסוח. יש את מערכת הצפנים שבתורה, הנבואות שהתגשמו, המידע המדעי המדהים שמופיע בתורה, והמדע גילה את הדברים רק לאחרונה. כל אלה מסכתות של הוכחות, מלבד עצם התמסורת לעיני עם שלם, דברים שכל אדם יוכל לבדוק ולברר אותם, ולהגיע למסקנה שהתורה ניתנה על ידי אותו כוח עליון. וכשהאדם יודע שיש כוח עליון שברא את העולם, והתורה נכתבה על ידו, ממילא מתוך התורה, מתוך התנ"ך, הוא יכול לקבל הרבה מידע במה שנוגע לאותו כוח עליון. אז הוא מספר, בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. אז אני יודע שאותו כוח עליון זה האלוקים. הוא אומר על עצמו, אני ראשון ואני אחרון, ומבלעדיי אין אלוקים. כלומר, לא קדם לי מישהו. אנחנו ששייכים למחלקת הנבראים, רגילים למושג של התחלה. השולחן הזה לא היה ונהיה. כל בני האדם לא היו ונהיו. לכל דבר יש התחלה. אז יש ששואלים, אם כך, מהי ההתחלה של האלוקים? אבל התשובה פשוטה. במחלקת הנבראים יש התחלה. מעצם היותנו נבראים. מה זה נברא? דבר שהוא לא היה ונהיה. אז יש לו התחלה. אבל הבורא שברא את הכל, הוא היה תמיד, הוא לא נברא אף פעם. הוא תמיד היה. ואם מישהו יתעקש ויאמר, אני לא מוכן לקבל את זה, מישהו ברא אותו, אז נשאל את השואל, אם מישהו ברא את הבורא, אתה חייב לומר שגם